כולם. צה"ל וכוחות הביטחון נמצאים בימים אלה בלחימה אל מול האויב, עומדים על המשמר ופועלים להגנת מדינת ישראל ואזרחיה. ביניהם עובר מפקדי גדוד ההנדסה אסף 601 של חטיבה 401, אשר נלחמים בתוך רצועת עזה מיומה הראשון של המלחמה ומובילים את הקרבות הקשים בנחישות ובגבורה רבה כנגד האויב ותשתיות הטרור. עוז, התגייסת לשירות משמעותי כלוחם בחיל ההנדסה הקרבי בגדוד אסף 601. שירת במסירות אין קץ ומתוך תחושת שליחות אדירה. היית לוחם מצוין, ממושמע ובולט מאוד. השקעת רבות במוטל עליך וכל משימה ביצעת במלוא הרצינות ועל צידה הטוב ביותר. ברגעים קשים אלו נבצר מרבים מחבריך ומפקדיך להיות עמנו היום, ללוות אותך ולהצדיע לך בדרכך האחרונה. אך גם עכשיו המורשת והערכים עליהם גדלת ואותם הנחלת לסובביך מניעים אותם קדימה במשימות הלחימה אל מול אויבינו. עוז, חבריך מספרים שהיית אדם בעל נחישות, מוטיבציה ויכולות מרובות. ידעת לתעל את התכונות הללו ולהיות ללוחם המקצועי ביותר. עשית הכל מתוך אהבה לאנשים, למקצוע ולמולדת. תודה על הזכות להילחם לצדך, על מנת שנוכל ונמשיך להיות עם חופשי בארצנו. נזכור ונאהב אותך תמיד. משפחת גרובר היקרה, שירה, חיים, עסקה, ראיה, מוריה, נועם ושי היקרים, אין נחמה במילים אלה אל מול השכול והיגון אשר פקדו אתכם ואין בהן להקל מן הצער. בשעה קשה זו אני מבקש בשם צבא ההגנה לישראל, בשם מפקדי וחיילי גדוד 601 וחיל ההנדסה הקרבית כולו, להשתתף באבלכם העמוק ולאמץ אתכם אל ליבנו. לעד תהיו חלק ממשפחת גדוד 601 וחיל ההנדסה הקרבית. נעמוד לצדכם, נתמוך, נלווה ונחזק. עוז, אני מצדיע לך בדרכך האחרונה, ברוחך ולמענך. נלחם נחושים ונעמוד איתנים עד הניצחון. יהי זכרך ברוך.